אהלן, מה שלומכם? בסדר, זה טוב. בוא נראה, זה אני. האיש שיושב שם על הכיסא האדום והמלכותי הוא נשיא אינדונזיה לשעבר. פה הוא עדיין היה הנשיא, זה בשנת 2000, באוגוסט 2000, וכמו שאתם רואים, הוא ישן. מה שאתם לא יודעים זה שהוא נרדם מרוב שיעמום. והוא נרדם מרוב שיעמום בזמן שהוא יאזין להרצאה. אבל הדבר המעניין ביותר לדעתי, זה שהמרצה של ההרצאה היה הוא עצמו. אז לדעתי, דלי, את מדברת על פסגת השיעמום, זאת פסגת השיעמום. מגיע לו איזשהו פרס נובל לשיעמום או משהו כזה. וזה מרתק אותי איך עושים את זה. איך מצליחים לשעמם קהל עד כדי כך שאפילו אפשר לשעמם את עצמנו. ובשביל לחקור את התופעה הזאת בדקות הקרובות, אני רוצה לדבר בדיוק על ההפך, על אלה שנכשלו בניסיון לשעמם את הקהל. ואפילו מצליחים לרתק קהל של אלפים, עשרות אלפים ולפעמים מיליונים. אני מתכוונת לדוברי TED. TED זה ראשי תיבות של Technology Entertainment Design, ויש, זה ארגון שבסיסו בארצות הברית, והוא מארגן כמה כנסים בכל שנה, בכל מיני מדינות בעולם, לא בישראל. הכנסים שיש בישראל הם TEDx, כלומר מאורגנים על ידי אנשים מקומיים. ובכנסים האלה, בכנסים של TED העולמי, מדברים מיטב המוחות בכל התחומים, בין 3-18 דקות, ובדרך כלל רובנו רואים את ההרצאות האלה כשהם באינטרנט, באתר של TED. אז למה TED? כלומר, למה אני לוקחת את TED בתור דוגמה לאיך לדבר ואיך לא לשעמם? זה מכמה סיבות. קודם כל, היום TED הפך לתופעה והפך להיות הפורמט המוביל באיך להעביר מסר בזמן קצר ובצורה מעניינת. הסיבה השנייה היא סיבה אישית. כמו שעטילה הזכיר, אני מאמנת את דוברי TED, כלומר, TED הוא אחד הלקוחות שלי, וזה אומר שבכל רגע נתון אני עובדת עם לפחות דובר TED אחד, וכבר עבדתי עם מאות, מה שאומר שאני מכירה את זה מבפנים. והסיבה השלישית שאני משתמשת בTED, זאת, לדעתי, הסיבה החשובה ביותר, שכל יום וכל הזמן אני רואה איך אותם דברים שהופכים מרצה TED לטוב והרצאה TED להרצאה טובה, זה גם מה שהופך מנכ״ל למרתק מול העובדים שלו ואשת מכירות למעולה במה שהיא עושה. ואגב, כשאני זוכרת, דליה, כשאני זוכרת את העקרונות האלה, הם גם מאוד מאוד אפקטיביים עם הילדים הטינג'רים. אז מה זה? אוקיי, נגיד, מזל טוב, הזמינו אתכם לדבר בTED. נגיד שאתה אדם גרנט, 3 שנים כתבת ספר, עבדת על מחקר, ספר של 300 עמודים, אומרים, בוא דבר בTED, יש לך 14 דקות. או נגיד שאת סימה בן סל, מישהי שעשתה מהפך באזור בהודו, בנושא החינוך במשך שנתיים, מזל טוב, בואי לדבר, יש לך 12 דקות. איך עושים? מאיפה מתחילים? אז כמו שאני רואה את זה במודל הזה שאנחנו בנינו, אני מאמינה שבסופו של דבר הכל מסתכם בשלושה מעגלי חיבור. החיבור לקהל, כלומר גם מלבנות את ההרצאה כך שמתאימה לקהל, וגם בזמן אמת, איך אנחנו יוצרים את הקשר הזה, את השיחתיות הזאת, לא איזה רובוט שמדבר אלינו. ויש את החיבור לתוכן, ופה הרבה פעמים אנשים מתבלבלים. כמו שאה, לתוכן אני חייבת לדעת את כל הטקסט שלי בעל פה בצורה מצוינת. לא קרה לי אף פעם שמישהו ניגש אחרי הרצאת TED ואמר, וואי, הייתה הרצאה מרתקת. המרצה, obviously, אמר את כל מה שהוא תכנן לומר בסדר הנכון. זה באמת לא מה שמעניין אותנו. החיבור לתוכן זה שאני אהיה מחוברת כדי שאתם תהיו מחוברים. אם אני רוצה שאתם תהיו מרותקים, אני חייבת להיות מרותקת קודם. ואגב, אם אני משועממת, יש סיכוי מאוד גבוה שגם אתם תשתעממו. והחיבור השלישי זה לגוף ולכל. איך עומדים? מה עושים עם הידיים? הרבה מאוד מהמשמעות של מה שאנחנו אומרים, מגיעה מהחלק העליון הזה של הגוף שלנו ומהקול שלנו. למשל, כשעטילה אמר קודם 200,000, זוכרים שהוא אמר 200,000, כשהוא דיבר על הספרים? אז הוא לא אמר 200,000, אנחנו לא יודעים 200,000 זה הרבה או מעט. מהטון שלו הבנו 200,000, הבנו וואי, הרבה. אז כשהדברים האלה מתחברים בו זמנית לקהל, לתוכן, לגוף, לכל, זה הקריזמה, זה האימפקט, אלה הדוברים המדהימים, שהרבה מהם אנחנו ראינו היום. אז אוקיי, הוזמנתם לדבר בTED, אתם יודעים את כל זה, מאיפה מתחילים? מתחילים מהרעיון המרכזי. מה המסר האחד שאני רוצה להעביר? כלומר, הבן אדם, הקהל יושב ורואה אותנו 5 דקות, חצי שעה, יומיים. מה המשפט האחד הזה שאני רוצה שהם יצאו ממנו בסוף? ובואו נראה איך זה נראה בTED, כאשר סר קן רובינסון,
זאת הרצאת TED הנצפית ביותר בכל הזמנים. נראה איך הוא ממש בדקה שתיים הראשונות אומר את המסר המרכזי שלו. So I want to talk about education and I want to talk about creativity. My contention is that creativity now is as important in education as literacy and we should treat it with the same status. Thank you. That was it, by the way. Thank you very much. So, 15 minutes left. הבנתם מה המסר המרכזי? מה הוא? יפה, זהו, אז זהו, אז אתם יכולים לראות את ה... אז ראיתם את ההרצאה. אבל מי מכם שראה, מי פה אגב ראה את ההרצאה? לא ראה, מי שלא ראה, אני ממש ממליצה, יש לזה עשרות מיליוני צפיות, זה כבר מ-2006, ובכל זאת מאסטרפיס לדעתי. נכון? שווה לראות את כולן מסכימה, והמעניין הוא שבהמשך ההרצאה היא לא מעלה רעיונות נוספים, אלא מספר סיפורים, נתונים, הכל תומך ברעיון המרכזי האחד הזה. עכשיו יופי, יש לנו אחלה, יש לנו סיפורים, יש לנו את הרעיון המרכזי, בנינו את זה, איך יוצרים את האימפקט הזה מול הקהל, את מה שהוא עושה, שזה באמת מרגיש כאילו שהוא מדבר איתנו, ואגב פגשתי אותו בכנס TED, כך הוא מדבר גם בוואן און וואן, עם ההומור, עם הבדיחות, עם אותו נכחות. אז פה אני רוצה להראות לכם קליפ של מישהי בשם אסתר פרל, שיש לה שתי הרצאות TED, היא מטפלת זוגית, הרצאת ה-TED השנייה, אנחנו עבדנו איתה מאוד מאוד צמוד, היא הרצאה על בגידות. בהרצאה הראשונה שלה, למשל, אין לה בכלל סיפורים, אבל היא עובדת עם זוגות כבר שנים, כלומר, זה לא שהסיפורים לא קיימים, זה שהיא לא חשבה שחשוב להכניס סיפורים, ומאוד חשוב להכניס סיפורים, כי מהם, אותם אנחנו זוכרים באופן טבעי. אז... פה אתם תראו מה קורה, היא עשתה המון המון חזרות, היא לא למדה בעל פה, אבל כל החזרות שלה, אני כבר יכולה להגיד לכם, בעל פה את ההרצאה שלה, אגב, עם המבטא הצרפתי והכל. והיה פה קטע, היה לה מאוד חשוב להגיד שהיא לא בעד בגידות, ולכן המשפט שהייתה אמורה להגיד הוא, I know what you're thinking, she has a French accent, so she must be pro-affairs. But you're wrong, I'm not French, and I'm not pro-affairs. היא בלגית, אגב. אבל באותו רגע, ברגע האמת, תראו איך יוצרת שיחה עם הקהל. היא לא מדקלמת, היא לא עושה נאום, היא ממש מסתכלת והיא רואה את הקהל, לא רק מדברת אליהם, אלא רואה אותם. וזה מאפשר לה, בגלל שהיא כל כך יודעת את מה שהיא הולכת להגיד, ובגלל שהיא כל כך מרגישה את הקהל, לעשות איזה פאוזה קטנה, שברגע האמת משנה את המשמעות ויוצרת משהו מאוד חם עם הקהל. בואו נראה את אסתר. אם זה יעבוד. Now you've listened to me and I know what you're thinking. She has a French accent. She must be pro-affair. So you're wrong. I am not French. And I'm not pro-affair. אז שמתם לב איך שהיא הוסיפה את הפאוזה הקטנה הזאת שבין I'm not French and I'm not pro-affair, זה פתאום הפך להיות קומי, ולא רק זה, היא ראתה את הקהל צוחק, והיא ראתה להם שהיא רואה אותם צוחקים על ידי זה שהיא הגיבה. וזה ישר אצלנו כקהל יוצר תחושה טובה שזה לא איזשהו תבשיל שהיא הכינה מהבית, אלא שהיא יוצרת את זה פה בזמן אמת. אז טעימה קטנה של מאחורי הקלעים של TED, וטעימה קטנה של... מה אפשר לעשות אם אתם במקרה מעדיפים שלא לשעמם את הקהל שלכם? תודה רבה. אביגיל, תודה רבה לך. או כמו שאומרים בימינו אנו אחרי ההרצאה שלך, מרסי, תודה שדיברת איתנו. זה עובד? מבטא הצרפתי, לא? כן, רק ברומניה. טוב, העולם שבו אנחנו חיים, וזה לא סוד בוודאי, הוא מלא במתחים ובלחצים שמשפיעים על כל רגע ביום שלנו, ולמרבה הצער גם על הלילה. אז דוקטור קרן אורחן היא אקדמאית רבת פעלים. היא מרצה בכירה בבית הספר לעבודה סוציאלית. היא מרצה בחוג לפסיכולוגיה. היא מרצה בחוג למשאבי טבע וסביבה, והחוג לתקשורת באוניברסיטת חיפה. בין לבין... היא מרצה גם על שינה ועל חלומות, יש לי זבוב, על קבלת החלטות בצמתי דרכים, תקשורת בין אישית ושפת גוף.
אז כדי לישון טוב יותר הלילה, קבלו בבקשה את דוקטור קרן אור חן.